אוקיי, האזינו פרק רביעי. אמן, וירא אדוני וינעץ מכעס בניו ובנותיו, ויאמר אסתירה פני מהם, אראה מה אחר איתם, כי דור תפוחות המה, בנים לא אמון בם, הם כנעוני ולא אל, כי אסוני בהב להם, ואקני ואני אקניהם בלואם בגוי נבל אך איסם כי אש קדך ואפי ותיקד עד שאול תחתית ותאכל ארץ ויבולה ותלהט מוסדי הרים אספה עלי מוראות חיצי אכלי בם מזרעב הולכו מרשף וכתב מרירי ושן בהמות אשלח בם עם חמת זוחלי אפר, מחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה, גם בחור גם בתולה, יונק עם איש סיבה, אמרתי אפיהם, אשביטה מאנוש זכרם, לולי כעס אויב אגור, פן ינקרו צרימו, פן יאמרו ידינו רמה, ולא אדוני פעל כל זאת, כי גוי עובד עצות המה, ואין בהם תבונה. Okay, this one, please do not forget this יתיב here. It's הם כנעוני ולא אל, right? Don't skip it, it's important for the poetry. חומר, get his head, מזר אב, ולחומר רשף. And that's it. Also, extra credit if you can pick off the psukim that also show up, the imagery that also shows up in Echa, that shows up in this Aliyah. That's always good. And I will leave it up to your imagination. What is this Zuchalei Afar business that God is sending away? I always picture it as those demons from the Lord of the Rings, but you can fill in whatever you like.